תלמדים אותנו במערכת החינוך היא חשיבה לינארית. וכולנו יודעים את זה, למה לא קורה כלום? יפה! כן, קורה, מתחיל לקרות. דברים יפים התחילו לקרות בעשור האחרון. עכשיו, חשיבה של ילד, וזה מה שאני מבקש מכם היום, לחזור ברוורס אחורה לחשיבה של ילד, פשוט, סקרן, שמח, אוהב, בלי כל מיני דברים שמילאו בראש, אתם תראו איך תוכלו להתבונן באותיות העבריות בצורה אחרת. כי ככה ילד תתבונן, וזה בסדר. רק ברגע שיש חשיבה לינארית, חשיבת השמש נמחקת, ואז אומרים, הוא עם בעיות קשה וריכוז שישתרת על יד, כדי שיתאים לעדר. סליחה, סליחה, סליחה. שוב מול אנשי הפסיכיאטרה והרופאים והפסיכולוגים, אני מתנצלת, אבל פשוט אני לוחמת מספר אחד נגד התרופה הזאת. נורא. כי אני חושבת שהתמימות והסקרנות והכיפית והנשמה, אותו נקודה קטנה פשוט נכבדת לנו. והתפקיד שלי, כששואלים אותי, מה את עושה מיכל, תגדירי. אני אומרת, בסך הכל גפרור שבא להדליק אחד אחד, אחד אחד, את השמש בחנוכיה שלכם. תודה. חג סוכות. אני ניסיתי לבדוק עוד משהו היום. אמרתי, ללך לתאריך הלועזי, כי אני מדברת מספרים. לא כולם מבינים אותך באותיות, אז בואי תדברי קצת יותר פשוט, מספרים. פתחתי את התאריך ורציתי לראות מה התאריך היום. 20. 10. סליחה שהאפס לא נסגר, חסר לי קצת שתיים. 2011. נומרולוגיה על רגל אחת. תרשו לי... אני איוון, הפנמנו את המסר של הלב, נכון? כן. יכולה לשחרר. אוקיי. 20/10/2011. תראו איזה מספר מדהים. אל תנסו לפרש ולהיזרק לכל מיני פרשנויות באינטרנט וכל אנשי הנומרולוגיה פה. תנסו להיכנס רגע לנשמה. תסתכלו על 2 כמו עגול. על 1, הייתי צריכה לעשות קצת יותר חוד, אבל יצא לי יותר רך. 2 ופעמיים, 1-1. כמה סימטרי. עכשיו אני, איך אומרים, בנומרולוגיה מצמצמים. 2, 1, 4. וביחד נחבר 4 ועוד 1 ועוד 2, גימטריה פשוטה. הגענו לספרה המדהימה הזאת. 7 ימים, ישבת בסוכה, 8 עצרת. 7. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. איזה אור, שימו לב איזה אור. איזה אור קיבלנו, ענק. איזה אור אנחנו יכולים להוריד בשפה שאנחנו מבינים. כמה קנים יש לו מנורה. מה ביקשתי להדליק לכם היום? Thank you.
תשמע, זה... בואי, זה גם איזה עדינות, זה מנגן. אפשר לגעת בזה? כל הכבוד, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. יצרו אותו זוג מוזיקאים שוויצרי שפעילו בעולם ואספו אינפורמציה מכל מיני מקומות. בעיקר קיבלו השראה מכלים שנקראים סטיל דראמס, כל מיני כלי מתכת למיניהם, שהמציאו באים הקריביים. אוקיי? לפני הרבה שנים היו אמריקאים, השאירו כל מיני פחי מתכת, המקומיים בנו כל מיני כלים, ואז יצרו את הסטיל דראמס. לאחר שנים הסתובבו הזוג הזה, עשו אינפורמציה עבורם, ויצרו את היצור החמוד הזה, שלפי החזות שלו הוא נראה קצת... כמו צלחת מעופף. כן, אז... סוג של חללית. כן, ייתכן שיתקבל שם איזה משהו ש... אינפורמציה שאנחנו לא יודעים. anyway, זה מאוד מדויק, כל הסיפור פה, בגלל זה גם קשה מאוד לייצר אותו, וזה עבודת יד. אוקיי, זה צולם פנטטוני. חסר מי וחסר סי, כי זה פנטטוני, זה חמישה צלילים. דו, רה, פה, סול, לה, דו, רה, פה, וזה פה. זהו, אני הכרתי אותו בהודו, כשטיילתי שם בהודו, אז פתאום שמעתי את הצלילים והתמגנטתי ו... האמת שהוא ממגנט בקלות. לגמרי. ולקח לי איזה שנתיים להשיג אחד כזה, כל מוזיקאי בארץ שראיתי, אתם יודעים איפה, בום, בא, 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 ממש החלטתי שנמצא אחד כזה, וככה הוא הגיע אליי. ומכיוון שאני מטפלת, אז מיד ראיתי בו את הפוטנציאל הטיפולי. שהוא? זהו, אני מטפלת גוף נפש, שמשלבת דיבור מודרך, תנועה, במגע, בהקשבה, כן, כל הסלט הזה, והכנסתי אותו לטיפול בצורה כזאת ש... או שאני עושה דמיון מודרך, קבוצות או יחידים, ואז אני מנגנת, כן, ומחביל לדמיון מודרך, ולפעמים אני מניחה את הכלי על הבטן או על הגב, ואז זה הצליל, התדר. ונקפוץ לבית האחרון כדי שלא להראות אתכם. חלק מהמילים אתם ודאי תבינו, זה כמעט כמו עברית. הבינו אל סנטו בנדיד, שוקד הרויו על מלאך המוות, כן הרויו על שוחר, כן הרויו על פואר, הרויו לארוח, כאמתו אל פואקו, ככמו אל בלו, יחר בו על פרו, קומיו על קאטו, קומיו על קברתי, כן. למה? ואחר כך תתפרד. פייסבוק. כן. אנחנו נמצאים עכשיו בחווה של דני אוגש. דני אוגש, איש יקר, עושה הרבה למען החברה, ויש לו גם סוסים. דני, מה אנחנו עושים פה עכשיו? פרזול.
לסוסים כדי לשמור על התדר. איך קוראים לסוסה? הסוסה נקראת סאודה. סאודה, זה הסוסה שלי, אל תשכח. נכון, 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 אתה חכמת עליה, עליה אתה לומד לרכב. אני לומד, אני בסך הכל אוהב חיות. דני הוא חיה שאני לא יכול... וכדי לשים אותם שתהיה לי זווית ישרה. זה התנור. זה התנור. סאודה רגועה, טובה, טובה סאודה, טובה. בואי, טובה, טובה. בואי, טובה. פיניש. פיניש, אוקיי. אתה מסמר? כן. מזה שהפוסר לא תצא. אתה מבין? כן. סאודה, את מלכה עכשיו. רגע, רגע, איך עושים את זה? מניקור לאלונה. אלונה. אלונה, עושים לך מניקור. אשתו של דני. לאלונה אין פרס... אין... ברזל. טילוף בלבד. אז עכשיו אנחנו... רק טילוף. עושים את הטילוף, ואלונה גם משמשת את הילדים. דני, אכלת בבוקר? כן. בסדר, אז יש לך כוח להחזיק. יש לי כוח, כן. טוב. היא, אבל יש לה יותר כוח. לא, אני מחזיק להם הרגל, את החבל. כל כבר בפוטרי. כל אבסס. אבסס יש לה? בטח. אז זהו, בגלל זה כאב לה. איך נהיה לה אבסס? נעימה, יוסי. אני מילה איתה. אבל איך? איזה נעימה? איזה לא מקבל את הערובת. הכל רקוב. מה? הכל רקוב. אני שואל את נעימה. אני לא יודע. ספר את הסיפור של אלונה, הצלת אותה מאיפה? איפה אתה? דני, ספר את הסיפור. אלונה? כן. היא ניצלה מהתאכזרות. איפה? קשור את הרגל, קשור לעט. לעט? כן. יותר טוב.
ספר דני. קיצדנו אותה מאנשים שהתאכזרו אליה, והיא נמצאת פה כבר שנתיים. כן. זהו. טוב, כל הכבוד, יישר כוח.